שמלה כל כך ארוכה? כבר בת 14 בנדה. אם הייתי יודעת שעשיתי שמלה כל כך ארוכה, אז בכלל הייתי רוצה עד בת 14. השמלה לא ארוכה כל כך. מה את רוצה? לא אשמתי שכל אביב את גדלה ב2 סנטימטר. תקשיבי רק עוד פעם אחת לבוש קצר. רק עוד הקיץ הזה. מה זה משנה 14 או 15? מספיק עכשיו. את צריכה לרדת מיד לאינה, להביא לה את הסל הזה. היית אצל אינה? מה שלום אינה? עדיין השיפור במצב שלה? עדיין כואבת לה הבטן? לא תאמיני ונדה. הלילה ביקרה אותה החסידה והביאה לה תינוק קטן. תינוק, נהדר. אז בגלל זה השפעת המסחית שלה. תינוק, ילד נפלא. אני מוכרחה לראות אותו, אמא. והנה, נהייתי דודה בפעם השלישית. דודה שבת אחת ושני בנים. ועוד איזה בנים. ככה זה שגרים כל כך קרוב לגג של הכנסייה. ממש על קן החסידה. ועברו בסך הכל 2 מאז שירדה במדרגות הכנסייה, בשמלת הכלולות שלה. ראית כשהחסידה הביאה אותו? היא עברה בדיוק מתי שהגעתי. למה לא יודעת קצת קודם, אמא? אבל נדמה לי שהחסידה הזאת הביאה גם משהו בשבילך. איזה סיכה או משהו. יש לי תעשו. אני אומרת לך, היא הביאה לך סיכה יפה. אז מה את רוצה? תסתפקי לך בזה. הייתי רוצה לדעת אם היא הגיעה מהחלון או מהערובה. את זה תצטרכי לשאול את אינה. זהו, תשאלי את אינה. אינה תסביר לך בדיוק. הרי אינה דיברה איתה, אולי חצי שעה. אני אשאל אותה, כשאני ארד אליה. רק אל תשכחי מלאכית חמודה שלי. כי גם אותי מעניין לדעת מאיפה החסידה באה. אולי באה מהחלון? או אולי מהערובה? או יותר טוב! אני אשאל את מנקי הערובות, הוא בטוח יודע הכי טוב. לא את מנקי הערובות ילדות. לא טוב. מה מנקי הערובות מביאים בחסידות? הוא בטח ידשקש לך כל מיני שטויות, שהוא בעצמו אפילו לא מאמין לו. מה את לא תשת מבטים כאלה בחלום? איש, אמא, איש, הוא פי 3 יותר גדול משור ויש לו רגליים בגודל של עגלה. לא יכול להיות, לא יכול להיות. תסתכלי, הוא מנגן על הרול מתחת לסנטר שלו אוי, הוא בדיוק חלף לו בסיבוב. הייתי ילדונת טיפשונית וככה נשארת. ככה להביא את אמך הזקנה והפשוטה. לכי את הכובע שלך. אני באמת מתפלאה כבר מתי יבוא לך קצת סקר. אני כבר מיואשת לגמרי. גם אני. השכל שלי זה עניין אבוד. יש לי אחות שנשואה כבר 2.5 ואני בעצמי כבר דודה בפעם השלישית. ואין לי מושג איך כל זה קורה. אל תכעסי עליה. לא להתרגז. תני לי תשובה. איך נוצר כל זה? את לא ברצינות יכולה לדרוש ממני שבגיל 14 אני עוד אאמין בחסידות. בשם אלוהים ילדונת! אלו מין רעיונות! אני באמת לא יכולה. למה לא, אימא'לה? למה לא? לא כולם שמחים כל כך. זה לא יכול להיות משהו מכוער. אני לא יכולה לתת לה. בבקשה, אימא. בבקשה, אני קורעת לרגלייך ואני שמה את ראשי בחיקך. את תספרי ותספרי כאילו היית שם לגמרי לבד. אני לא אזיז איבר, אני לא אצעק, אני אסע בסבלות כל מה שיבוא. אלוהים אדירים! מה עשיתי שזה מגיע לי? בואי, בשם האל הטוב, אני אספר לך ונדה.
שאת באת לעולם. כן, אמא, אני שומעת. אני לא יכולה לשאת באחריות הזאת. הרי ממש מגיע לי בצער, או שיקחו אותך ממני. בבקשה, אמא, תהיי אמיצה. ובכן, ונדלה, הקשיבי לי. כן, אמא. כדי לקבל ילד, צריך את הגבר. לאהוב, אני אומרת לך. כמו שאפשר לאהוב רק בעל. צריך לאהוב אותו כל כך, עם כל הלב, כמו שאי אפשר להביע במילים. צריך לאהוב אותו, ונדלה, כמו שאת, בגיל שלך, עוד לא יודעת לאהוב. עכשיו את יודעת. וזה הכל? שככה ייתן לי אלוהים וכל יוסיף. תרדי למטה. בואי נעיף עוד מבט אחד. הנעליים, סרט בשיער. אבל השמלה הזאת באמת כבר קצרה מדי, ונדלה. אמא, בגיל שלי לא קר כבר ברגליים. שמור עלייך אלוהים. בהזדמנות אתפור לך שמלה.